מורים, של בני ישיבה קדושים. הבאתי את אריאל, ישיבת בן מתתיהו, בערך שנה שעברה בזמן הזה, עוד פעם קדימה. ספקנו, כן, לא חשבנו שזה קצת זמן. כל הזמן חוזר לי הפסוק. תגיד לשלבי, אני אמרתי לשלבי, בא למות לעולם, אדם נמצא, בא למות לעולם. השם ברצונך עמדת עליו, אני לא הזכרת פניך, הייתי נבד. רגע אחד הקדוש ברוך הוא הסתיר את הפנים, הכל מתהפך. הייתי רוצה להתחיל לדבר על אריאל, אבל אולי בהמשך מאוד קשה לי. באותו שבוע נוראי שאריאל נפל, הלכנו לבית חולים, רואים במצב של פחד פחדים. להיות ליד המוות, לפחד מהמוות. הפחד המוות הזה הוא משהו מאוד קשה. זה היה שבוע של תפילות ותחנונים ובקשות. הקדוש ברוך הוא שיציל אותו, שישמור עליו. ומאז מלווה אותי הרבה תהילים, התפללתי אז. יש איזושהי נקודה שמלווה אותי. דוד המלך מאוד בתהילים. קוי לי אל אלוהיקים ואעזור בו, קוי לי אל אלוהיקים ואאזין אלוהים. דוד המלך מתפלל לקדוש ברוך הוא, צועק לקדוש ברוך הוא, ויהיו ימצאו עושים, השם דורש. הוא נמצא בצרה, הוא מתחנן לקדוש ברוך הוא, שקדוש ברוך הוא יציל אותו. ידי לילה נגרע ולא תפוג. תראי שם מפורשים, המכה הזאת, הצער הזה, לא נגמר, הלילה, נגרע ולא תפוג, ממשיכה כל הזמן. מעיניי נחם נפשי. לא מצליח להתנחם מהצרה שבה הוא נמצא. הזכירו אלוהיקים ואלוהיו, הוסיכו ותסתף רוחי סלע. הוא נזכר בקדוש ברוך הוא כל יכול, הוא יכול להציל אותו מהצרה. והשיחה, הוא מדבר על זה, ותתעטף רוחי סלע, ותתעטף רוחות צער. ככה מסבירים. אחזת שמורות עיניי, מרוב הצער, מרוב הבהלה, מרוב הפחד. אז דוד המלך אומר, אחזת שמורות עיניי, אני לא רוצה להילחם בלילה מרוב הפחד. נפעמתי ולא אדבר. מרוב פחד אני לא מסוגל לדבר. כשקראתי את המילים האלו ממש הרגשתי שאני ככה הייתי. אתה נמצא בפחד מוות. בן שלי מוטל בסכנת חיים ולא יכול לדבר. חישבתי אני מכלא שנות עולמי. אני מתחיל לחשוב איך הקדוש ברוך הוא היה עוזר לנו קודם. הזכירה נגינתי בלילה, עם לבבי אשיחה ויחפש רוחי. אני מדבר בתוך עצמי כל הזמן, מה קורה כאן, איפה הקדוש ברוך הוא, תפילות, תחנונים. ויחפש רוחי, אני מחפש כל הזמן. הלעולמי מזנח השם, ולא יוסיף רצות עוד.
דוד המלך מתאר פה מציאות. זהו, ברוך הוא עזב אותנו. איפה התפילות, איפה החסדים? אתה שומע את ההתחזקויות, ובישיבה, ובעוד ישיבות, ובעוד מקומות. האפס לנצח חסדו. זהו, החסד שלו כבר עזב אותנו. גמר עומר לדור ודור. גמר עומר לעזור אותנו לעולם. השכח חנות כן. בואו שכחנו, חנות. ויכול הקדוש ברוך הוא שכח להיות חנון. אם קפץ באף רחמה וסלע, הכעס שלו, הוא קפץ את הרחמים. זה פחד פחדים. שבעזרת השם אף אחד בעולם לא יודע את זה. אבל זה פחד פחדים. ודוד המלך שואל מה קורה פה? איך זה יכול להיות? הקדוש ברוך הוא לא חסד, הוא לא טוב. איפה כל התפילות? איפה כל ההבטחות? איפה כל החסדים? ויש לו תשובה. ואומר, חלותי היא שנות ימין עליון. אז יודעים פה, חלותי בלשון חיל ורעדה. חלותי היא שנות ימין עליון. הקדוש ברוך הוא רוצה ליירא אותו. ולכן הוא שינה, שנות הוא שינה את הימין עליון, את החסד העליון. הרגשתי פחד. הרגשתי שאני כל הזמן עובד, אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, כמה הוא אהב רחמו, כמה הוא אוהב אותנו. ופתאום הקדוש ברוך הוא יראה אותנו. ואז הרופא קורא לנו לחדר. אנחנו נכנסים לחדר, אני, אמא של אריאל, ההורים שלי, אמא של אשתי. זה היה פחד בחדר. זה היה אחרי הניתוח. זה היה פשוט נורא. הוא התחיל להסביר לנו כל הסטטיסטיקות, כל המצב הנורא שלו. פתאום אני קולט שלא הרופא מפחיד. הרופא בא לרפוא. מחלה מפחידה, הנפילה מפחידה, מה שקרה לו מפחיד. ברוך הוא לא מפחיד. פחד זה משהו שאתה רוצה לברוח ממנו. ברוך הוא אנחנו רוצים אותו. אליך יברח. הוא אהב רחום, הוא הרופא. כתוב בנפש החיים שכשאדם מתייסר, אז הקדוש ברוך הוא מצטער בצער הרבה יותר גדול מאשר האדם בעצמו. הקדוש ברוך הוא זה שמרחם עליהם. הוא זה שרוצה להציל אותם. מה שגורם את כל הצרה הזאת זה החטא. זה לא הקדוש ברוך הוא, זה אנחנו. אדם קיבל מהרופא תרופה, כדורים, הוא בולע את הכל ביחד. שוטה שבעולם. לפי הסדר, לפי הרפואה, לא לבלוע את הכל ביחד, הוא בולע את הכל ביחד, אז הוא נהיה חולה. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו טוב. ואין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אי אפשר להיות במציאות של בלי חטא. אנחנו צריכים לדעת שצריך להיזהר. כשאדם חוצה את הכביש, יש סכנה, רכב יכול לבוא וחס וחלילה לדרוס אותו. אבל אם הוא יהיה בבהלה שיוצא את הכביש, ודאי יכול חלילה לקרוא לו משהו. אדם צריך לדעת את הסכנות, אבל לא בבהלה.
בגמור הבלטבית זה שהם איסורים ולא יחד, הם מיסי ולא יחד, הם איסור ולא יאופון. עוד הרבה דיברו איתנו, היה פה כל המציאות הזאת של מה שקרה עם אריאל, היה פלא עצום, כל אורך הדרך. ובחז"ל, ברוך הוא שאין מיסי מן השמיים על פחות מגיל 20. והרבה מהרבנים ובחכמים צריכים להסביר שבעצם יש פה איזשהו מהלך אחר. והזמן שלו, קורבן ציבור, לא יודע. בסדר, אז אם ככה, זה לא, אז מה חשוב לאירוע? כל מי שהיה שייך באירוע הזה, ודאי אנחנו, אני, משפחה שלי ככל שיותר קרוב, כשאתה פוגש את המוות, הוא פוגש באיזשהו מקום את הקדוש ברוך הוא. כשאדם פוגש את הקדוש ברוך הוא, זה לא בכלל קשור לחשבונו של חטאים, להבנות, בכלל קשור לכלום, הכל בסדר איתך. הצדיק גדול. אבל אדם שפוגש את הקדוש ברוך הוא, הוא לא יכול להירגיש. כל אחד ברמה שלו, חברים שלו, בני הישיבה, אנחנו, כל אחד בעוצמה של הפגישה, בעוצמה של הדבר המטורף הזה, ההזוי הזה, זה לא הגיוני, זה פלא פלאות. הוא חטף מכה בכדור, במקום ליפול קדימה, הוא נפל אחורה. אז הוא נפל אחורה, אז הוא נפל על הראש הזמן. גם אחרי זה, כל היה בהטבה. כל היה בהטבה, הראש היה בהטבה. אחרי זה הוא קיבל דלת לראות, וגם זה היה בהטבה. כל חומר ששמו שם, הכל התנגד להם. הרופאים אמרו שהם לא מבינים מה שהולך שם. ולא מבינים. כל מה שעשו עליו הפוך. זה הפלאים הגשמיים, אבל הפלא הכי גדול, זה שזה תפס הסיפור הזה כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה אנשים, אלה שהכירו ודאי, אבל אלה שלא הכירו. תפס אותם, אנשים כל כך הרבה התחזקו, כל כך הרבה תפילות, אנשים אמרו לי שהם התפללו תפילות שלא התפללו בחיים שלהם. זה פלא עצום. חוץ מזה שיד השם, שברוך הוא מנהל את הדברים. קחו אותנו, שכשקורה איזשהו אירוע, איזו צרה, איזשהו משהו נוראי, בעצם ברוך הוא מדבר איתנו. ברוך הוא מדבר איתנו. תמיד זה הפריע לי. מה הוא אומר? מה הוא רוצה? הוא מחזק עוד איזה קצת, עוד איזה קצת, מה המסר? וכשברוך הוא מדבר, זה אמור להיות ברור לנו. והיה לי על הדעת כשברוך הוא מדבר איתנו בשפה שאנחנו לא מבינים, אני פשוט תפקיד ותוכן. אחד הדברים שהחזיקו אותנו בכל הדבר הקשה הזה, והקשה זה מילה הכי עדינה שלתאר את מה שהיה. זה האמונה בהשם. כתוב בוא נימתם להשם אלוהיכם, לא תסגודדו, לא תקרחו כרוכה בעיניכם. אז כל המפורשים שם שואלים, כל המשואלים, מפורשים. מה הקשר בוא נימתם להשם אלוהיכם ללא תתגודדו?
למקום, הוא אומר, ואין לו נוחים, שאם ככה זה לא קשור למת, תמיד צריך להיות נעים למקום. אז הוא מביא שם אבן עזרא, אבן עזרא אומר, שאתם בנים להשם, השם הוא אבא שלנו. כמו ילד סומך על אבא שלו, גם כשהוא לא מבין בדיוק מה שאבא שלו עושה. אבל הוא רואה כל הזמן שאבא שלו מפנק אותו בדברים שהוא מבין. אז מהחוויה הפשוטה הזאת, הרגילה, ביום יום, שהוא רואה שאבא שלו אוהב אותו, ואבא שלו דואג לו, אז מזה הוא מבין שגם כשהוא לא מבין, אבא שלו דואג לו. ככה אבן עזרא שלנו אומר. היינו ללחם אצל משפחה אחת לפני שבועיים שנבוא, שנפטר להם, קרא להם ילד בן 4.5 בבריכה לפני החג. נורא והיום, נכנסנו לשם, ראיתי את האמא שם, יושבת ובוכה, ובלי מה להגיד בכלל. בכל אופן, אשתי נחמה אותם שם, אמרה מה שאמרה. אחרי זה, כשיצאנו, אז סיפר לנו הגיס, שלפני שהגענו, באותו יום קודם, הגיעה אישה ששיפלה את הבת שלה לפני כמה חודשים. היא אמרה לאמא ואמרה לנו, ברוכים הבאים לגיהנום. לא יכול לדון, אי אפשר לדון אנשים במצב הזה. אבל זה מה שהאישה הזאת הרגישה. ובלי אמונה, שם זה נוסע. אבל כשאנחנו מאמינים, הרמב"ן בעצמו אומר, להישארות הנפש. ובעצם הוא לא עזב אותנו. הוא הלך למקום אחרת, הוא הלך להישאר אחרת. ועוד הרבה דברים שאנחנו מחונכים עליהם בגיל צעיר. וכשמגיע עת מבחן, עת צרה, אדם עומד במבחן הזה, וכל הדברים הפשוטים שעליהם גדלנו, הם נותנים את הכוח. אבל יש נקודה אחת שאני מרגיש שאני צריך להתחזק בה, אולי מישהו גם יקבל את זה. כולנו מאמינים באמונה שלמה, בצורה ברורה, ב100%, שהקדוש ברוך הוא כל יכול. וכל מה שהוא עושה הוא יכול לעשות, שהיינו בשעות הכי קשות שלנו, בתיכונים, בקריאל, היה ברור לי ולאשתי ב100%, בלי שום צל של ספק, שברגע אחד, הקדוש ברוך הוא יכול לשנות את כל התמונה. לא היה בכלל ספק בעניין. ובאותו נשימה ברור לנו שהקדוש ברוך הוא לא ירצה, אז יקרה מה שקרה בסוף. מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה מה שהוא מחליט, או בעל הבית. וכולנו מאמינים בזה. כל מי שיושב פה, מאמינים בזה ב100%. הקדוש ברוך הוא, מה שהוא רוצה, זה מה שהוא עושה. וככה אנחנו מתנהלים גם בחיים. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא בקשות. כל אחד בחיים הפשוטים, הוא רוצה לקבל איזושהי אידאה טובה. אז הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, זה דווקא לישיבה פלונית, וצריך פרוטקציה, אז הוא מסביר לקדוש ברוך הוא איך בדיוק, תעזור לי שלא נראה אותי ויגיד להוא שלי. כל החיים אדם רוצה איזושהי פרנסה מסוימת. הוא יודע מה טוב לו, הוא מחליט, אני רוצה שעסקה הזאת תהיה, או אדם רוצה איזה תפקיד, איזה שתלת, הוא בא אליו לקדוש ברוך הוא, כל אחד בעולם שלו. אנחנו אומרים לעצמנו בראש השונה, ממלא, משאלות ליבנו לטויבו, שאנחנו נרגיש את הטויבו, כל המשאלות ליבנו, כל מה שאנחנו רוצים, מה שהכל יהיה, לטויבו, שאנחנו נרגיש את הטובה הזאת. ואנחנו באיזשהו מקום החלטנו שזה מה שאנחנו רוצים, אז אנחנו רוצים את זה עד הסוף. וכשזה לא קורה אנחנו מרגישים נורא והיום, הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילות שלנו. יש מושג שנקרא כל מה ידעו נכון אל איתר רובין, כל מה שהשם עושה זה לטובה. ואני מרגיש
אנחנו מאמינים שברוך יכול לעשות הכל. אבל את ההחלטות שלו כביכול, הוא עדיפים, תן לנו את זה בצורה אחרת. תן לנו את מה שאנחנו רוצים. קשה מאוד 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 שאין לנו את הריאות. אבל לבטל את הרצון שלי, מול הרצון האלוקי. פה זה דבר עצום וגדול, אבל חיים הפשוטים. בסדר, אנחנו לא אמורים ללכת בלי שכל. צריכים לחשוב מה אנחנו רוצים בכל דבר, ילדים, ישיבה, כל דבר, אדם צריך לשקול מה הוא צריך לעשות. אבל לא ללחוץ לשם. תן לו לנהל את העולם. ותקלוט שזה טוב לך. אל תחשוב על מה שאתה רוצה. יש לנו ערבוב בין המושג בא לי ונעים לי וכיף לי למושג טוב. אתם לא יודעים מה זה טוב. היה ניצר גדול מאוד. מעבר לזה שתגיע אליו, אני רוצה אותו. כולנו נמצאים פה בעולם הזה. מטרה, לא נמצאים פה סתם. נמצאים פה בעולם הזה, כולם יודעים, בסוף זה נגמר. שלמה עסקנו בדרך. עוד מצוות, עוד תורה, עוד תפילות, עוד צדקות, עוד מעשים טובים. ומה שאנחנו אוספים בדרך, זה מה שיש לנו בעולם העליון לנצח. הניצן גדול, מזה שהוא כמה מספיק. כבר בלוויה, כבר בהתחלה אני דיברתי עליו בשיבור שאומר איך עוד אמר מלבד שתחם אליו על השמיים, וכל שיבור שאתה מתכוון לעשות משהו ולהינס עליו, אז כאילו הוא עשה את זה. זה עדיין קשה, זה עדיין כואב. רק דאגתי לו. לא יודע, בחורים זוכרים, אני זוכר שבאלול, בן שלי עלה לשקלתי, אני לא יודע מה קורה איתו, אחרי איזה שבועיים באלול, 3 שבועות, אני חייב לראות אותו, איך הוא לומד פה, איך הוא מתעלם פה. אז הגעתי, נכנסתי פה, פגשתי את הרפופוביץ', ולא איפה זה שיעור א', ודימה, אתה באמצע סדר שני. אמרתי לו, איזה דריין, זה לראות איפה, זה לא דימה, הוא מתבייש, מה אתה... נכנסתי שם הוא ישב דרך. הוא לא התבייש. הוא ידע, אני רוצה ממנו, מה שברוך הוא רוצה ממנו. ישבנו שם כמה דקות, זה בעיון. אבל מתקשר אליי הביתה הרבה פעמים, נדעו כותרות, ההגרלות, האיגר, המשולשים, הרובעים, איגור.
בעבודת השם, כל מיני שאלות. בכל אופן, אז מאוד מאוד היה לי צער. זה שהוא היה קצת זמן. נסענו לישיבה, ביום חמישי, נסעתי לישיבה בירושלים, בדרך. עברו לידינו, עבר לידינו איזושהי משאית, שתי משאיות, משאית אחת ענקית. ממש ענקית, על המשאית היה סוג של קרוון, אבל משהו ענק, היה שם משהו כמו איזה לפחות 5 מזגנים לאורך המשאית. משאית ענקית. בית על המשאית. כמה מכוניות אחריה נסעה אותו גודל של משאית ענקית. אבל היא נסעה על המשאית משהו בגודל כזה, משהו קטנקי. בלי שום פרופורציה. אז החברוס שלי אמר לי, תסתכל, המשאית הגדולה זה אדם בן 100, בן 80, הוא נוסע עם כל מה שהוא שם על המשאית. והמשאית בעיקר, זה בחור בן 18. וכשהם הגיעו ליעד, זה ששלח אותם, זה שהזמין את הנסיעה הזאת, הוא ישלם להם את אותו מחיר. פה הוא הוצא משהו גדול, והשני הוצא משהו קטן. אבל היה משהו יותר עמוק, יותר משמעותי שהטריד אותי. כאילו שכמו שהכרתי את אריאל, הייתי רגוע בעניין, אבל בכל אופן זה הציג לי. במציאות, סך הכל, אריאל גדל אצלנו בבית. אני חינכתי אותו, אמא שלו חינכה אותו, בחדר חינכו אותו, בקטנה חינכו אותו, שבדלת חינכו אותו, להיות תלמיד חוכם, להיות ירושלים, להיות לקיים מצוות. גם במקומות גויים, חילוניים, אנשים מחנכים את הילדים שלהם בכל מיני דברים. כל תרבות בחינוך שלהם, כל הורים בשקפות שלהם, איפה שהם מכוונים את הילדים שלהם. בסופו של דבר, אם אנחנו מתבוננים בעולם, הילדים פחות או יותר הולכים במסלול שההורים שלהם קבעו להם. יודעים שיש חריגות, קטנות. הוא בן 18, שלמד, השקיע, להתקדם. לא תמיד זה שלו. לפעמים זה של ההורים שלו, של החברה שהוא נמצא בה. זה לא משהו שהוא בעצמו מול הקדוש ברוך הוא. שזה הרבה רמות. אבל לוקח הרבה שנים, לפעמים, עד שיהודי, חרדי, בן ימינו, נהיה עובד השם אמיתי. עובד השם כי הוא רוצה לעבוד את השם. כי הוא רוצה להתקרב לקדוש ולעשות נחת ולעבוד אותו. זה לוקח זמן. להרבה בחורות בני 18 עודדת, עושים את זה בגלל חברה, בגלל ההורים וכו'. הרבה פעמים אומר לילדים שלי, ברור שאני מאוד אוהב אותו, שיצחוק וקם, קרא להם ילדים, אז כל אחד בחר איזשהו זווית בחדר, פעלו לקדוש ברוך הוא יביא להם ילדים. כתוב, היתר הוא לא השם, הוא נעתר ליצחוק, לא נעתר לרבקה. חז"ל אומרים, מה שמביא את זה שהקדוש ברוך הוא נענה לתפילתו של צדיק בן צדיק ולא לתפילתו של צדיק של צדיקה בן רשע. צדיק בן צדיק יש לזה מעלה גדולה יותר מאשר צדיק בן רשע. תמיד הייתי שואל, ילדים, אבל זה הפוך בדיוק.
אצל אברהם אבינו. נולד קדוש. מה הבעיה? רבקה נולדה אצל בתואל, אחות של לבן, מקום של זנות, מקום של עבודה זרה, מקום של הכי טמא שיש בעולם. היא עזבה את הכל, נגד כולם, התאמצה, שברה את הכל והלכה להיות אשתו של יצחק. הרבה יותר קשה להיות צדיק ורשע מאשר צדיק מצדיק. למה ברוך הוא נענה לתפילתו של יצחק לא שנפנה? אז אמרתי להם שהאמת היא בדיוק הפוך. הרבה יותר קשה להיות צדיק מצדיק מאשר צדיק ורשע. כי צדיק וצדיק הוא כבר עושה את הכל. בכוח הוא עושה את הכל. לצקת תוכן למשהו שאנחנו בכוח כבר עושים אותו הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה. זה לוקח שנים או איזשהו תובנה מיוחדת, והערה מיוחדת. ובחור בן 18 זה לא פשוט. וכשבחור בן 18 מגיע לעולם האמת, זה ההבדל הכמותי, הוא לא העניין. הוא פחות העניין. העניין הוא מי אתה. אתה עובד את השם, או שאתה עושה את הדברים כי כולם עושים. עוד פעם, יש לזה הרבה רמות. כשהיינו בפסח, הגיעו בחורים מהישיבה פה, לכם, עשו לכם בחג, לא מספר סיפורים. סיפר בחור, השיעור שלו, שיעור אחד במהלך החורף, הוא ראה אותו הולך לשירותים. כשהוא רצה להיכנס לשירותים, אז הוא הוציא דפים מהכיס, כנראה שם דברי תורה או משהו, לא יודע. שם את זה בצד, ונכנס. אותו בחור סיפר שהוא לא התאפק, הוא הציץ מה כתוב שם. הוא ראה שם דף שהוא פתח, אריאל, כל מיני קבלות, איך, הוא גם לא בדיוק זכר, משהו, קבלות. ואחרי זה היה תפילה, שאריאל כתב לעצמו תפילה להתפלל לקדוש ברוך הוא יהיה איתו, גם פשוטים. אבל השיא היה שהיה חתום למטה, עבדך אריאל יהושע. בסופו של דבר הוא הלך צעיר. בדרך כלל, גם אחרי שבן אדם מופתע, אז הוא משאיר זרע, משאיר ילדים, ורוב קורא דאבוי, והקורא והמציאים יודעים שהילד עושה, זה עולה לזכות האבא, ומעלה אותו בדרגות, לא משאיר כלום. לא יודעים חשבונו שמיים. היה הרבה התחזקויות לפני, ושמעתי שגם אחרי איזה חסד עצום לאריאל. הוא לא יכול לעשות כבר משהו. רוצה בוא שהוא גם מקודם. מה המסר באופן שאני מרגיש? בוא יכול לדבר אליי. מה הוא אומר? אני מרגיש שהוא אומר משהו אחד. אני בעל הבית. אני הבעל הבית. אל תחשבו שאתם חכמים. אל תחשבו גם שאתם יכולים לחשוב מה אני רוצה ממכם. גם זה לא.
מאוד ידעום כמו שהוא ייסד. נשבר רגל. מישהו אמר שנכנס פרופסור ביו-כימיה, לא יודע, ומוסר פה הרצאה, אף אחד לא יבין מה שהוא אומר. יש המון ידע, המון הקדמות, המון דברים עמוקים שצריך להבין לפני שמבינים מה שהוא אומר. זה לא המצב מול המשבור. זה כמו חמור לבן אדם. זה משהו אחר לגמרי. אז נכון שאנחנו בעולם שלנו, המשבור הוא רוצה שאנחנו נתנהל לפי הסדר שלנו, אבל הוא גם רוצה שנדע שהוא בסוף הבעל הבית, והוא בסוף המחליט, והוא בסוף עושה מה שהוא רוצה, ואין איזה שום שייכות למה שאנחנו מבינים או לא מבינים. כדאי מאוד שנדבר על עצמי, להתרגל, לבטל את הרצון שלנו מול הרצון האלוקי. ביום יום, בפשוט. שבוע שעבר, בסוף השבוע, הפקו אצלנו בדלת. הלכתי לדלת, היו שם שתי בחורים. חשבתי שהם בחורים מהישיבה פה, רוצים להגיד משהו. נכנסתי אותם, מתיישב ושותקים, מגישים לי מעטפה. הוא נפתח. פותח את המעטפה, ויש מכתב, ואת זה. כבוד משפחת יוסקוביץ', אני לא מכיר אתכם, אבל כששמעתי על הפציעה הקשה של אריאל, החלטתי שאני לא יכול לעמוד מנגד ולשבת בצד ולא לעשות כלום בנושא. אז באותו רגע החלטתי את אחת ההחלטות הקשות ביותר שהחלטתי בחיים שלי. וחשבתי על מחשבה שהייתה הזויה בעיניי, לשבור את הטלפון. מי שלא היה לו טלפון, לעולם לא יבין איזה קשה זה. הוא ילד בן 16, שהוא בן ישיבה קטנה. אבל במסירות נפש ממש שברתי את הטלפון שלי. והחלטתי לא לחזור לזה ולהתחזק. הייתי בטוח שהשם שיושב בשמיים רואה את ההקרבה הגדולה, הוא בטוח ישנה את גזר הדין לטובה. ומצבו של אריאל יתייצב תוך כמה ימים. תוכלו לרוות ממנו נחת עוד הרבה שנים. כששמעתי שמצבו מדבר, הייתי מאוד עצוב. אבל הייתי בטוח שהנורא מהכל לא יקרה. זכות ההקרבה הגדולה שלי. אבל אני לא יודע ולא מבין שיקולים של בורא עולם. בסוף זה מה שאלוקים, ובסוף זה מה שהשם החליט. והנורא מהכל קרה. כששמעתי על זה הייתי שבור כולי. זה הרגיש לי כאילו שאלוקים בכלל לא ראה את ההקרבה שלי. היה לי שתי אופציות. או להישבר ולחזור לאיפה שהייתי לפני זה, נפל עם הטלפון, או לא לחשוב על זה, או פשוט להתקדם הלאה במסירות נפש גדולה מאוד. אבל החלטתי שלמרות מה שקרה, אני לא אשבר. זה הניסיון, ואני נמצא בעולם הניסיון. ולפעמים הקדוש ברוך הוא מעמיד אותנו לניסיונות, כדי שאנחנו נעמוד בהם, ולא כדי שנשבר. אני אגיד את האמת. בימים הראשונים נשברתי ברמות כאלה שבחיים שלי לא נשברתי. עד שרב גדול אמר לי שהקדוש ברוך הוא לא מעמיד אדם בניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. אז אני כותב לכם במכתב הזה, כי אני רוצה שתדעו כמה הקרבתי בשביל אריאל, שבכלל לא הכרתי אותו. ותדעו שעם ישראל איתכם ועומד מאחוריכם תמיד, גם אם אתם לא מרגישים את זה. אני חושב עליכם כמה אתם הקרבתם בשביל עם ישראל, קורבן ענק.
אני הקורבן שאני הקרבתי הוא כלום לעומתכם. אבל זה קורבן מאוד גדול בשבילי, ובשביל איפה שאני נמצא, בצער שאני נמצא. אני רצון שלא תדעו עוד צער לעולם, ומשי. אחד המחורים שם היה, זה היה הוא. חיבקתי אותו, נשקתי אותו, פגשתי איתו, דיברתי איתו. ואז הם הלכו. אשתי שאלה אותי מה היה, הבאתי לה לקרוא את קראת המכתב. אמרה לי, אני לא מבינה, למה שלחת אותם? קרא להם חזרה. רצתי לחלום ובאתי אותם עוד באמצע העלייה, צעקתי לו, תבואו, תחזרו, חזרו. אמא של אריאל הושיבה אותה מהספה. ולפקור. בחיים לא קיבלה כזאת מתנה, כל החיים שלה. שמאות אנשים באו לנחם אותנו, וזה הדבר שהכי ניחם אותה בעולם. ואיזה גיבור אתה. ואתה תצליח לעמוד בזה. שבא, זה נקרא איתו, תזכר אותו. זה ילד בחור שבכלל לא הכיר אותו. אפילו לא גר בבני ברק. שמע את זה. הרבה בחורים שאלו אותי, וזה אני מסיים, מה לקבל? אז באמת, ילד יודע רק נפשו, וכל אחד נמצא במקום שלו, ובעולם שלו. אבל היה לי איזושהי הרגשה שקשורה לכל מה שדיברתי, זה ידוע שסול סלנדר חידש את לימוד המוסר, בעצם הוא לא חידש את לימוד המוסר, כי הוא אומר לימוד מוסר, כל הבויסקים כתבו ללמוד מוסר. אבל הוא חידש איזשהו נקודה, איך המוסר אמור לעבוד על האדם, להשפיע על האדם, ששפתיים דולקו, לא אומר שלמה, איך הכוחות הקיים השפיעו על הכוחות הבהירים, איך תת-מודע השפיע על המודע, תיאור שלמה איך המוסר ישפיע על הבן אדם, להיות יהודי עובד השם. מה יעשה בדור שלנו המושג הזה שנקרא בייס המוסר, כל הנושא הזה, לא הולך, לא עובד. ואני חושב שקדם את המספויר ברעיון הזה, איך בן אדם יכול להיות עובד השם אמיתי, על ידי זה שהוא ישפיע על עצמו. קדם, ברוך הוא בעצמו התרם, יש מצוות הסדר, מה יעשה? חוץ מלימודי שאנחנו לומדים, אין הרבה מצוות עושה במשך היום. תפילין, ציצית. יש מצוות עושה של קריאת שמע. בקריאת שמע, אם אדם יעשה עשר, בחור יעשה עשר בקריאת שמע, זה יכול לשנות לו את כל העולם. כל המושג של קריאת שמע זה בעצם שמע ישראל, תפנים, תבין, תקלוט. כל מה שכתוב פה, שהשם הוא אחד, שהשם הוא אלוקינו, שכל הכוחות אצלו, שהוא מהווה את העולם. וצחיים בשמירת הלשון אומר, כתוב בגמורה, בהלכת להלוכה, שאם אדם קורא קריאת שמע בלי תפילין, אז זה אומר זה כשקר, קורא שקר, כתוב בפרשה, כשאתה לא יישא יודעכו, זה תופיס מימינכו, לכן זה לקרוא קריאת שמע עם תפילין. הוא אומר החפץ חיים, יש עוד מצווה, מצוות אהבת השם. ואהבת את השם אלוהיכם. אם אדם קורא קריאת שמע בלי להתעורר לאהבה להשם, זה כמו להניח, זה כמו לקרוא קריאת שמע בלי תפילין, ככה חפץ חיים אומר.
אם אתם קחו, אדם, קרא את זה, יקיים את מצוות קריאת שמע בתינוק, כמו שהבישראל אומר בספסיים גולגולס, לאהוב את השם בכל הלב, בכל נפשך, בכל מאודיך, בכל מידה ומידה שמודד לך. הצער העצום הזה של לאבד ילד זה משהו שאי אפשר לתפוס אותו בכלל. אני עד עכשיו לא מאמין שזה קרה. זה בכל מאודך. זה מה שהקדוש, זה המידה שהקדוש מדד לנו. צריך להמשיך לאהוב אותו. וכן הלאה, בכל הפרשה, קרא אותו מצוות, להבית של לעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. בחלק של שום כולכם ויפתה לבבכם, שמתם ועבדתם, וחרה אף השם. אדם עובר עבירות שלו, יהיה חרון אף השם. איזה פרשת ציצית. סתם אומר לו נקודות, אבל יש פה כל מה שאנחנו רוצים בעבודת השם נמצא במצווה הזאת של קריאת שמע. תזכור, מה תזכרו, אז כל מצוותיי, להיות קדושים להשם, להיות מפרשים להשם. לא תטורו, תזכור את כל המצוות. אז מי שרוצה לעשות חסד, אמרתי זה אני מסיים, שאני מרגיש שיש בכל פעם בכנסת הגדול, עומד, זה בחור, ודופק על הפין אחרי התפילה, אבא שלי יש לו 16 ילדים, והוא עכשיו מחתן זהו, בחובות, ויש לו ככה, הוא מטרים אנשים, לעזור לאבא שלו. יהודים רחמנים, אין רחמנים. אני עומד פה מול מאות בחורים, יש לי בן 18, כבר לא יכול לעשות את מה שאתם יכולים לעשות. עשו לו חסד, עשו לו עילוי נשמה. אם יתחבר בקריאת שמע, מה שאני אמרתי, או כל דבר אחר. להעלות את משפטו, לא הספיק הרבה, אבל יהיה פה 500 בחורים, כפול, אולי. נזכה בעזרת השם, גייס, כל יצא לבני ובאמת.